בזמן המסע של החללית אדי פרייז. התאריך 9210. המיקום, כדור הארץ. המשימה, חקירת מוקד העלייה לרגל הקרוי על ידי תושבי המקום בית ספר רוטברג. זו היא מעבדה שאנחנו כולנו מאוד מרוצים ממנה, אנחנו גאים בה, אנחנו לומדים חנה לוינסון, המורה המוכשרת והטובה ביותר. יש לנו אפילו פרוגר חיות, למשל גורילות, לדוגמה, בבקשה. יש להם נמשים. לא, לא, עכשיו ברצינות. אין כמו מגמה פיזיקלית. שימו לב, עכשיו אנחנו מבצעים פה ניסוי של מדידת חוק שני של ניוטון. זו היא מערכת ויסקופ, אחת המערכות המתקדמות שיש בה. אי שם בתחילת החורף, הבחנו שהיצורים מכניסים אל פתקים מוזרים לתוך קופסאות. לא הבנו את פשר הדבר, עד שגילינו שהם קוראים לאירוע בחירות ליושב ראש מועצת תלמידים. רועי ברקן, ערבה טל שחר, אני לומד את תאי 2. טוב, אז אני רועי ברקן, ידע את תאי 9. אני לא בטוח שאני אוכל לקיים. אבל אני מאמינה שיש לי את הכוח לשנות את זה. מגרשי טניס, ג'קוזי. אנשים שלא פה יותר מודעים לכוח שיש פה למועצת תלמידים. למה סגנים לא מדברים? כי הם לא רוצים לדבר. קרן, תגידי שלום לקהל. שלום. חיים דיין, המזכירות בבקשה. בוא תצטרף למועצת תלמידים, בית ספר אחר. אני אשב רואי ברקן. בחרתי בערבה. אני אשים בדק לבן. אם אני אבחר יהיה פה בית ספר הרבה יותר טוב. מי שמצביע משפיע. אני מאמינה שיש לנו סיפור שפת יותר שווה. מה נמצא מאחורי הפרגול? כאן אנו סופרים את הקולות. לא. רואי ברקן. רואי ברקן. ערבה. כן, לפי מדגם הטלוויזיה אנחנו עומדים בפני מהפך. מישהו כותב ברקן עם ג' ברקן. רואי ברקן בסך הכל 257 קולות. ערבת על שחר בסך הכל 89 קולות. סך הכל קולות פסולים 37. סך הכל פתקים לבנים 18. סך הכל מצביעים 401. היצורים נוהגים להפסיק את פעילותם מדי פעם וללכת להטעין את עצמם באנרגיה במקום בו הם קוראים לו יחיה. יחיה זה הקפיטריה שלנו. כולם אוהבים את יחיה. יחיה אבא של כולם. יש להם כסף, אין להם כסף, יחיה נותן. יש אחלה פיטו, זה יחיה. פיטו הוא כפו. כמה עולה? 3.5 זה. זה שקל, זה 2.5. בגלה. בגלה, שקל מהעצי. יחיה, בסדר, צריך להביא אבנקניקיות וכל השטויות האלה. אם אתה לא מאמין, אתה יכול לשאול כל התלמידים. לקנות את זה ליחיה. מה אתה רוצה?
יותר טוב מזה אתה לא תמצא אדוני. מה שאני אומר, אומר לך דבר קדוש. שמנו לב שבאחד החדרים היצורים בוהים בתוך קופסאות משונות. והנה בנושא השבועים יש קונצנזוס לאומי. ואולי הקונצנזוס הזה יהיה מה שיביא להחזרתם לכאן. אני חושב, הייתי רוצה גם שנזכור שבעצם הם עשו עבורנו. לא הייתי רוצה שבמוסדות החינוך שלנו תהיה או בורות או שתיקה למה שנעשה היום מטר מאיתנו במושגים של היום של התקשורת. חוויית השבי שאני אנסה אולי בכמה משפטים לנסות להעביר אליכם היא אחת החוויות הקשות שבן אדם יכול לחוות בחיים שלו. כלל יסודי קבע רמב״ם, ואין לך מצווה גדולה משחרור שבויים. גם בימינו, המאבק למען שחרורם של השבויים מהווה את אחד מביטויי הסולידריות הנשגבים ביותר של החברה הישראלית, אשר כמעט ולא מכירה במגבלות כלכליות ומדיניות כדי לממש מטרה נעלה זו. אני מקווה שהערב הזה יעבור הלאה לאנשים שאמורים לשמוע את הערב, ואולי באמת הגיע הזמן שהם יהיו בבית. אנחנו רצינו לעורר איזושהי זעקה ציבורית של בני נוער. אני חושב שאת זה עשינו בצורה הטובה ביותר. שמנו לב שהיצורים זזים באופן בלתי מוסבר על ידי ההיגיון החללי. Dum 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 d